ישראל ביום ה-13 למלחמה, מלחמה שנפתחה בפתאומיות על ידי הכוחות של חמאס אייסיס ב-7 באוקטובר. כנראה את התאריך הזה והזוועות שביצעו חמאס אייסיס אנחנו כבר לא נשכח לעולם, אבל הערוץ הזה הוא לא ערוץ על המלחמה. מי שמחפש מידע על המלחמה מוזמן לפנות ל-CNN, BBC, סקאי, פוקס ואין סוף ערוצים ישראלים. ודווקא מי שמעוניין להתנתק מהרדיו ומהטלוויזיה מוזמן לערוץ שלנו. זה ערוץ רגוע שמטפל בעורף, אפילו הייתי אומר בעורף עמוק בתל אביב. אני תושב תל אביב משנות ה-80 ולקחתי על עצמי משימה לצלם את תל אביב והדברים הפשוטים והבנאליים שקורים בתל אביב על רקע המלחמה בדרום, ולצערנו נכון ליום ה-13 מפתיחת המלחמה גם איזושהי התחממות בצפון, וכולי תקווה ביחד עם כולכם אני מקווה שהצפון לא יגיע למצב שנצטרך להפנות גם לשם את המאמצים המלחמתיים שלנו. והיום ביום ה-13 למלחמה לי יש הרגשה שהעורף הפנים את המצב, העביר את עצמו למצב של מלחמה מתמשכת ומתחיל לאט לאט לצאת מההלם הראשוני של 7 באוקטובר. האם זה נכון או לא נכון? אני לא יודע. ואם לכם יש דעה או ידע בנושא, תרגישו חופשי להגיב לסרטון זה במקום המיועד לכך. אני בכל מקרה חשבתי על כמה מבחנים שיכולים לעזור לנו לבחון את מצב הרוח של העורף, ואחד מהם, כמו נייר לקמוס, זה כמובן נושא העומסים בכבישים. אז יצאתי לשטח באזור המגורים שלי, ביקרתי בכמה צוותים, ופשוט עמדתי עם מצלמה וצילמתי את התנועה. מכאן, לא הרבה במילים, אתן לכם להתבונן בתמונות, בדיוק כמו שאני התבוננתי בזמן הצילום, ואם תחזיקו מעמד עד הסוף, תהיה הפתעה קטנה. בגדול, התנועה זורמת גם בצומת הזה וגם בצומת הקודם שראיתם בתחילת הסרטון. יש גם הרבה תחבורה ציבורית, או שתחבורה ציבורית פשוט בולטת על רקע דלילות התנועה. הייתי מגדיר את רמת העומס בצומת כשבת פלוס, אולי שבת פלוס פלוס. ועכשיו עברנו לאיילון, איילון דרום. גם פה יש תנועה ערה של מכוניות, אין את הפקקים המסורתיים כפי שאנחנו רגילים לראות אותם בימים הרגילים, אבל יש תנועה. התחושה הכללית, מי שהיה חייב לנסוע, לקח רכב ונסע. מבט על הגשר מעל איילון לכיוון מערב, והצומת עצמו לא רחוק מאיילון, גם כן תנועה מצד אחד דלילה, אבל מצד שני ערה. ואפילו יש לנו איזה פקק קטן ליד הרמזור, וגם זה ניתן לציין בצורה חיובית. איילון דרום, מבט לכיוון צפון, והגענו לאיילון צפון.
וכאן אני רואה שהתחדשו עבודות בנייה, או ספציפית עבודה על רכבת קלה, שתעבור מתישהו בעתיד ברחוב איבינג ורול. הבטחתי לכם הפתעה לקראת סיום הסרטון, אז הנה ההפתעה. יש חניה בתל אביב, בשפע, רחוב תל אביב טיפוסי, בשולי המרכז העיר. תראו כמה חניה יש, וזה לא המקום היחידי, ראיתי עוד הרבה חניה ברחובות אחרים. אז אם אתם ממש חייבים להגיע, אם אתם ממש רוצים לקחת רכב ולהגיע לתל אביב, אז יש סיכוי שתמצאו חניה, אבל לא לבנות על זה, ואני מקווה גם לא להרבה זמן. ומכאן, מתל אביב, ניפרד עם דש חמה לחיילינו לאורך הגבולות. שמרו על עצמכם וחזרו בשלום. ולכולנו, יום טוב, וניפגש בסרטון הבא. Israel didn't start this war, Israel will finish it. Israel will win this war because we have no other option. Israel will win this war, and when Israel wins, the entire civilized world wins. Stand with Israel.